okay, on cover. The best program of HBS production. רומן שהשפיע עליי במיוחד בגישה הבימתית שלו זה מאור כהן. הוא נתן לי סתירה לפנים כשהוא היה בן 16, אני רק אז התגייסתי. אין לי מה לומר לך אהובי רוצחי, אני סולחת לך, מתגעגעת אליך, תניח לי לנפשי. סימן העיקר שלי היה שהייתי שם מפרט על המצח, והייתי מנגן עם המפרט על המצח, תקופה די ארוכה, עד היום אפילו. האמת, אני מופיע ככה בהופעות. טרסי צ'פמן. אז you can say baby, baby if I hold you next. להקת ELO, טום פטי, טראבלינג ווילבוריז, קצת חיפושיות, אפרים שמיר, דני סנדרסון, רבים וטובים. ובתוכנית הזאת ננסה לראות כל מיני דברים, לדבר על הזמרים שהיום הם גדולים, איך שהם התחילו בתור ילדים קטנים, עוד מהאקורד הראשון, מהגיטרה הראשונה שפאפה קנה להם. זה היה לאונרד כהן, I'm your man, ותודה לאבא. בשר, וצריך לחם, מולטי שף, יש מולטי שף. חריף. מולטי שף, יש צ'יל נגיד, צ'ילי, אוקיי, צ'יל חמוץ מתוק, סבבה, וזהו, ועם וודקה. הוא אומר שהם לוקחים הרבה שמן והרבה קיש, ודוחסים אותם חזק חזק, ומואחים אותם, ומרביצים אותם לתוך הקיר, אז יוצא קצת רוקר. יאס, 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 אוקיי. יותר כבד, ירח מתאבד, עד שלא נלמד למצוא את סוף המאגר. משהו שלא תראה בשום מקום אחר.